Shalom, ani Beth. Yirmiyahu, Perek Aleph. Divrei Yirmiyahu, ben Hilkiyahu, min hakohanim, asher ba'anatot, be'eretz binyamin. Anatot, shem makom. Aye anatot? Be'eretz mate binyamin. Be'eretz shevet binyamin. Divrei Yirmiyahu, ben Hilkiyahu, min hakohanim asher ba'anatot, be'eretz binyamin. Vayihi dvar Yahweh elai, lemor, navi lagoyim netaticha. Natati otcha, netaticha. Navi lagoyim netaticha. Va'omar, ahah, Adonai Yahweh, hine lo yadakti daber. Ki na'ar anochi. Yirmiyahu amar, al na tishlach oti, lo yadati daber. Va'omar, ahah, Adonai Yahweh, hine lo yadati daber, ki na'ar anochi. Va'yomer Yahweh elai, al tomar na'ar anochi, ki al kol asher eshlachacha, תלך, ואת כל אשר עצבך תדבר. עצבך מהפועל ציווה. אני עצבה, זה יקטול, אני עצבה אותך, עצבך, עצבך. ויאמר יהוה אליי, אל תאמר, נער אנוכי, כי על כל אשר אשלחך תלך, ואת כל אשר עצבך תדבר. אל תירא מפניהם, כי איתך אני, נאום יהוה. הזכרתם את הדבר נאום? נאום יהוה כמו אמר יהוה, כה אמר יהוה, דבר יהוה, נאום יהוה, דבר יהוה. אל תירא מפניהם, כי איתך אני, נאום יהוה. וישלח יהוה את ידו, ויגע על פי, ויגע על פי. ויאמר יהוה אליי, הנה נתתי דברי בפיך. עוד פסוק בספר ירמיהו. אל תראו מפני מלך בבל, אשר אתם יראים מפניו. אל תראו ממנו. נאום יהוה, כי איתכם אני. מלך בבל? איה בבל. בבל עיר גדולה. אנשי בבל אויבי ישראל. או צערי ישראל. אל תראו מפני מלך בבל, אשר אתם יראים מפניו. בני ישראל יראים מפני מלך בבל. אל תראו מפני מלך בבל, אשר אתם יראים מפניו. אל תראו ממנו, נאום יהוה, כי איתכם אני. יהוה קדוש ישראל, איתכם. עוד פסוק בספר ירמיהו. אתה, אל תירא עבדי יעקב, נאום יהוה, כי איתך אני.
Ata al tira avdi Yaakov, Ne'um Yahweh. Ki ittecha ani. Ata al tira avdi Yaakov, Ne'um Yahweh. Ki ittecha ani. Shalom.